כמה ג'מות. כמה אנחנו מקבלים מזה? את זה נדע בסוף החודש. אחרי שננקה הוצאות ותשלום מספקים, נחשב משכורות ונחלק. אבל טיפים אפשר לחלק בסוף כל משמרת מבחינתי. מה זאת אומרת לחלק את הטיפים? כן, מה זאת אומרת? לא הבנתי, לא הבנתי. אני אשמה ששם אותי בתפקיד שאין בו טיפים? למה שהם יקבלו ואני לא? למה אני אשם שבזכות העבודה המופלאה שלי על הבר, הכוס של הטיפים מלאה? סבבה, אז גם אני רוצה להיות על הבר. את לא יכולה. מי אמר? אני. טוב, די. כל הטיפים, כולל הבר וכולל המלצרים, מתחלקים בין כולם. זה כולל את לינור ורבי שווה בשווה. גם המדריכים כאילו? לא, מה פתאום, אנחנו לא ניגע לכם בכסף שלכם. יאללה. טיפים למרכז שולחן. רגע, רגע. נכון, די, זה לא נתון לוויכוח, אבל זה לא נתון לוויכוח. אחרת אתה מתחלף עם רבי במטבח, ואז אתה תלמד על בשרך למה צריך להתחלק בין כולם. טוב. יאללה. דורקן כיסים. מיכאל, באמת מה הטיפים? כשאתה טוב, אתה טוב, אני טוב. אתה ילד לעומתי. לא, כי אתה עושה פה שירים ותזמורות לקהל, עושה עיניים ללקוחות. אני לא עשיתי עיניים משום דבר. וזה, אבל אתה יודע שברגע שירדת מהבמה, הטיפים שלך עלו. קיבלת טיפים גם על השירות וגם על זה ששרת. תודה. בסדר, זה לא אשמתי, מה אתה אומר? בסדר, אף אחד לא מאשים אותך, תרגע. יאי, מה אתה לחוץ? מה, תראו לכם, זה ממש כאילו ידוע, יש בית קפה בחיפה, שכל המצרים שרים, זה מראים למקום הטירוף. אז בואו נעשה אותו דבר גם פה. מה אתה אומר, איתמר? מה, לגבי מה? שנהפוך את זה למקום עם מלצרים מזמרים. זה הרים את הטיפים. ראית כמה אנשים היו פה היום שבאו גם לאכול, אבל גם לבלות ולשמוע מוזיקה? יאלי, את לא מפסיקה להפתיע אותי. תשמח מה? צודקת. זה רעיון ממש ממש טוב. גם ראיתי שחוץ מכחלון, דורי ואני, וגם את ברבי יודעות לשיר. אנחנו עושים את זה? מצרים מזמרים כאילו? בואו ננסה. נדיר. רגע, אף אחד לא זז עד שיש פה 80. מיכאל, יש פה. סמוך עליי, יאללה. את מודאגת. אני אבוא איתך על השירה, תהיה ממש כאילו טובה. כן, אחלה, אבל לא בגלל זה אני ככה. תגיד רגע, זה לא מוזר שיש מישהו? לא משנה כרגע מי. שאם אתה עושה עליו חיפוש, אתה מוצא עליו מידע רק מהחמש שנים האחרונות? לא הבנתי מה. זה כאילו מישהו שעד לפני חמש שנים לא היה קם באינטרנט. לא ברשתות החברתיות, לא באזכורים. כאילו אין לו עבר. כן, זה מוזר, אלא אם כן הוא מבוגר כאילו או משהו. למה? אם הוא מבוגר זה בסדר? אתה יודע, את לא כולם ברשתות החברתיות והכל. מה, מי זה? סקרנת אותי. לא חשוב. עזרת בכל מקרה.